ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, עוד והדר לבשת, עוד תאור כסלמה, נוטה שמיים כיריעה, המקרב המים עליותיו, עשם עבים רכובו המלך על כנפי רוח, עושה מלאכיו רוחות משרתיו, יש לו עת, יסד ארץ על מכוניה, בל תימות עולם ועד. תהום כלבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערתך ינוסון, מן כל רעמך יחפזון. יעלו הרים ירדו וקעות, אל מקום זה יסדת להם, גבול שמת בל יעבורון, בל ישובון לכסות הארץ. המשלח מעיינים בנחלים, בין ההרים יהלכו, ישקו כל חייתו שדי, ישברו פרעים צמאם, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופיים ניתנו כל, משקי הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תשבע הארץ. מצמיח חציר לבהמה ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ, ויין ישמח לבב אנוש, להציל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד. ישבעו עצי אדוני ארזי לבנון אשר נטע, אשר שם ציפורים יקננו, חסידה בראשים ביתם. הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבוא. תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. הכפירים שואגים לטרף, ולבקש מאל אוכלם. תזרח השמש יאספון, ואל מעונתם ירבצון. יצא אדם לפעולו, ולעבודתו עדי ערב. מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך. זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות ילכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו. כולם אליך יסברון, לתת אוכלם בעיתו, תיתן להם מלקוטון, תפתח ידך ישבעון טוב. תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחם יגבעון, ואל עפרם ישובון. תשלח רוחך יבראון, ותחדש פני אדמה. יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. המביט לארץ ותרעד, ייגע בערים ויעשנו. אשיר על אדוני בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי. יערב עליו שיחי, אנוכי אשמח באדוני. איתנו חטאים מן הארץ ורשעים עודנם, ברכי נפשי את אדוני. הללויה. לדוד ברכי נפשי את אדוני, בכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני, ואל תשכחי כל גמוליו. הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב אדייך, תתחדש כנשר נעורייך.
עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים. יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא חטאינו עשה לנו ולא כעוונותינו גמל עלינו. כי גבוה השמיים על הארץ, גבר חסדו על יראיו. ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו. כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יראיו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו. אנוש כחציר ימם, כציץ השדה כן יציץ. כי רוח עבר בור בעינינו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים. לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו, ומלכותו בכל משלה. ברכו אדוני מלאכיו, גיבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.